היה משחק קשה, גם לפני המשחק וגם אחרי המשחק. אנחנו מעריכים את הפועל חיפה, קבוצה טובה, שגם ניצחה את מכבי והפועל תל אביב. ואנחנו גם מצפים שיכבדו אותנו ויעריכו אותנו. אבל זהו, מבחינתנו נגמר, ואנחנו עם הפנים קדימה לאשקלון. אנחנו פחות מעריכים אתכם? לא מעסיק, אנחנו רוצים לעשות את העבודה שלנו במגרש, ועד עכשיו אני חושב שאנחנו עושים את זה בצורה טובה. כמובן שאנחנו יודעים שיש לפנינו עוד הרבה עבודה, ומקווה שכמו שאותי מעניין רק מה שקורה במגרש, אז אני מקווה שגם את החברים שלי ככה זה נראה, שכמו ששיחקנו בשבת נלחמנו, ומקווים שגם בשבת הקרובה נציג יכולת טובה. שמע, קודם כל, כל קבוצה שבאה נגדנו נלחמת על החיים שלה, ואפשר להגיד משחקת סגור, זה לא פשוט. אנחנו מבחינתנו גם במהלך השבוע עובדים גם על משחק נגד שיטת משחק הזאת. כשאנחנו כובשים גול ראשונים אז הרבה יותר קל לנו והמשחק נפתח, ואם לא אז יותר קשה, אבל זה נורמלי, ככה זה בכל העולם, שקבוצות עומדות ומסתגרות, אז יותר קשה להגיע למצבים. זהו, אבל אין משחקים קלים, לא אצלנו בארץ ולא בכדורגל העולמי, שקבוצות נלחמות על החיים שלהם. אני חושב שזה סך הכל, כל השנים אני שומר על סך הכל אותה רמה, הן מבחינת ממוצע ספיגות והן מבחינת היכולת שלי. כמובן ששנה שעברה אפשר להגיד שזו הייתה העונה הכי טובה שלי, אבל בסך הכל גם השנה וגם בשנים עברו סך הכל אותו ממוצע ספיגה. אני מאוד מרוצה ממה שמציג. כמובן שיש פעולות יותר טובות ופעולות פחות טובות, כמו לכל... עניתי גם על היכולת האישית. גם סזר קיבל גול אתמול ולפני שבוע, נו אז מה, אז אומרים שהוא שוער לא טוב. לא, חלילה, לא אמרנו. יש פעולות, אמרתי שיש פעולות יותר טובות ופחות טובות. לכל שוער, לכל שחקן. זהו, אין, אני לא יכול, מי שלא בא מהתחום קשה להסביר את זה. בזה שאלנו, לדעת. ביליאבסקי, עושה רושם שבאמת הגיע לכאן בלם, שככל שעובר הזמן הוא משתדרג, מכיר את העבודה, באמת איך התיאום עם ביליאבסקי? בלם צעיר, מוכשר מאוד. כמובן שזה שהוא לא דובר את השפה זה טיפה מקשה עלינו, אבל קנו אותו להשקעה לטווח ארוך, ו... אני מאמין שהוא יצדיק את ההשקעה בו. הפועל תל אביב, הטראומה של ההפסד הזה 4-1? אני לא מתייחס להפועל תל אביב כאל טראומה. ברור שזה ההפסד כואב ולא ציפינו לו, אבל כשאתה משחק כדורגל לאורך עונה שלמה, יש גם משחקים כאלו, זה לא... אתם עשיתם מזה טראומה, אצלנו בסך הכל זה הפסד כואב שאנחנו מרימים את הראש, אין לנו ברירה, יש אחרי זה עוד משחק. ואנחנו מנסים כל משחק, אני יכול להגיד לך דבר כזה, הפועל תל אביב באמת קבוצה נהדרת. מכבי חיפה יש לה בסיס הרבה יותר טוב, כי ברגע שלהפועל תל אביב יעזבו את המספר שחקנים משמעותיים אצלם, הם יהיו בבעיה קשה. מכבי חיפה יש לה תמיד בסיס חזק ויציב, ולכן לאורך שנים מכבי חיפה זה המועד הכי טוב. כמו שאמרתי מקודם, אין משחקים קלים, קבוצות באות נלחמות על החיים שלהם, עושות הכל בשביל להוציא נקודות מקריית אליעזר, ואני בטוח שאנחנו הולכים לקראת משחק קשה, נצטרך לבוא מרוכזים, פוקסים, ולנסות לכבוש כמה שיותר מוקדם כדי שיקל עלינו בהמשך.